אני קניתי את הקרקע בסביבות ה-200,000 שקל, היום היא שווה מעל ל-600,000 ו-700,000 שקל. וזה אומר תרשני, שווה בדיקה של כל אזרח בישראל בנושא קרקעות. ראשית, קרקע היא לא יקרה, השקעה שכל בן אדם נורמטיבי יכול להשקיע אותה, לסגור את העיניים 7 שנים, וזה מקבל תשואות מטורפות, יותר מהבנק, יותר מכל השקעה, לראות רחוק או לראות קרוב. קרוב זה לא שווה, רחוק מרוויחים. אני מהמקצועיות של החברה הזאת, אין לי ויכוחים, יש עובדות. אני יודע, אני מכיר את העובדות. נגיד לך, סיפורים מספרים כולם, אבל עובדות אי אפשר לבקר. אני מאמין והאמנתי בהם, ואני הרווחתי הרבה, ואני גם מאושר מזה. אחד הדברים שאותי משכו כקליינט, זה קרקע שלא סתם שמציעים אותה. אומרים לך נתונים, 300 מטר מהים. נתונים עם עתיד, אתה רואה את העתיד. אתה רואה את האזור מתפתח בחדרה. אתה רואה את החלק הדרומי של חדרה מתפתח. ואתה עושה אחד ועוד אחד, ואתה רואה שהם אומרים לך נתונים שבחזון, שהחלק הצפוני של חדרה יגיע התור שלו. ואני עשיתי חישוב, יש לי המון אפשרויות. גם למכור, גם לקנות, וגם לקנות בית בשביל עצמי שם. ואני יכול לעשות את זה. אני חושב שעם חזון לראות את העתיד, כל אזרח פשוט יכול להשקיע בזה.